זה המצאות שלנו. משחקים שאין בכל מקום, זה רק כואב אותם. יאללה, צריך להתחיל עם הזה באמצע? טוב. שלב קשה. הופה. רגע, אבל הוא הזיז את הכדור. לא, הוא הזיז את החלק הזה. נו. הוא הזיז את זה. רגע, הכדור צריך לצאת החוצה? זה עשה ככה. זה הזיז את זה. רגע, הכדור צריך לעוף החוצה? זה היה ככה. כן. ואז זה היה ככה. אבל עכשיו השלב הזה הכדור צריך לעוף החוצה? יאללה. בוא נראה. קדימה, גם. קדימה. הופ. זה קשה. אגם, אתה רוצה לשתות או לאכול משהו? לא. רום, אתה רוצה לשתות או לאכול? אתה רעב? לא. לא? אתם לא רעבים? הופה, כמעט. זה לא יהיה לי קרב. למה? הוא עשה עוד פעם ואז שזה לא נורא אחרי חדר עולם. טוב. אז צריך למעלה, ראיתי למעלה, שם. מה הייתי? מה אתה? הופה. הזיז, אבל זה לא איתי. זה נכתב. לא, אתה איתי. זה נכתב בגלל. עכשיו לא מבינים את הלמטה. כמה אני יכול לעשות?
רגע, אבל לא היית צריך להפיל את זה? לא, מספיק להפיל. אני יכול להפיל את הפח השואל. אפשר לתת מכה, כל הפח ייפול למטה. זה צלח. ניתחתי. כמה? איזה שלב עכשיו? מה זה השלב הזה? לא, אבל אי אפשר, אפשר להכין שתי קומות. שלב הקומותרי. נצח עוד טבעת, אנחנו. נשאר. איך עוד כמה? שתי טבעות. עוד? עוד אחת, כן. עוד טבעת. איפה? שתי טבעות כאן רגע. תשים עוד אחת רגע. מי סיפר לך את הסיפור שאפשר לשים שתי כדורים? קומותיים. ככה? בוא נשים שלושה. אי אפשר שלוש, זה ייפול. רום, תראה מה הוא עושה. חפתי כדור. חפתי כדור. הבאת כדור אחר? למה? למה? יאללה. אי אפשר ככה, זה ייפול. רגע, מה עם